אני הייתי רוצה להזמין עכשיו לבמה אורח יקר שלנו, שמו הוא שאול, הוא השתתף בהצגה שקראו לה קריזה. אורח זה... הגענו בשנת 50, שמו אותנו... רגע, שאול, שאוליקו, רגע. הוא איש מיוחד במינו ויש לו סיפור מאוד יפה לספר, ואני הייתי רוצה להזמין אותו למיקרופון הפועל. מה עבר עלינו? בוא חומד, בוא פה, תעמוד פה. שאול, זה הקהל. נו? זאת הבמה, אין לך מה להתרגש. אני לא מתרגש, גם בטלוויזיה גם היינו, הייתי גם, וברדיו גם אנחנו, ולא מתרגש שסבלנו בשנת 50, ששמו אותנו באוהל, וכל היה מלא בשפשים וג'וקים. כן. זה אני אמרתי להם, כל האוהל היה מלא בשנת 50 היינו, ולא ידענו מה קודם, לגרד מהשפשים, אז... לגרד או לישון, או לישון או לגרד, ולא ידענו מה קודם, מרוב ה... אז את זה תספר... להם? שסבלנו מהג'וקים, וכל פעם באים מהסכנות, ומרסים, מביאים את הריח הזה, זה הורג אותנו מהריח, והשפשים אפילו לא יודעים שהם הגיעו, שאז לא, שנת 50, לא ידעו הסכנות איך מאפליץ, איך יוצא מהמרסים, מאיפה השפשים ידעו יותר מהם אפילו שסבלנו שנת 50 פה בארץ, באמצע הלילה פתאום הרוח מעיף את האוהל, ואין אוהל, ואבת הבכורה קמה, אומרת, אבא, תיארה, מה קרה? נבלה שמאיפה הוא מעיף תחסוי שלנו? אבא, זה ירח מטפטף עלינו. זה נבלה, הוא מעיף תחסוי, וכוכבים מטפטפים עלינו. וגם נתפס אגב, גם מהרטיבות באוהל, נתפס לנו עד היום, אני לא יכול להרים כלום, בא להרים משהו כבד, כבר ככה, נשאר ככה, צריך מישהו יבוא מאחורה, ירים אותי, שמהרטיבות שהוא מעיף תחסוי שלנו, ולא ידענו מה קודם. אבל מה, היה לנו רצון חזק, ואם יש רצון חזק, אפשר כל דבר, אפילו מה שאי גם, ואם אין רצון, אז אפילו גפרור גם כבד, אפילו שקל. לא, זה דעה שלי, אני אומר. ולנו היה את הרצון החזק לעזור למדינתנו, שאני גייסתי לסבא בשנת 54, השתחררתי, והגע... מה? לא... שב-12 שחררו אותנו... מה לא שירת בצהל? למה אתה מדבר ככה? מילים לא יפות, זה חיילים שלנו. אני לא אומר, זה כאילו שזה לא בסדר. מדבר ככה? שאול. באנו לשם, אמרנו, רוצים לשרת את מדינתנו, ובדקו אותי, ופה מהרטיבות באוהל, לא יכול להרים קדבה, הם בדקו פה. לא יכול עד היום, זהו, שהוא מעיף תחסוי שלנו, וירח מטפטף עלינו. אז בדקו אותנו, ושחררו אותנו, היינו כולם עם הבת הבכורה, עשינו סיור שם בזה, בדוידקה, והלכנו גם לזה, אכלנו ארוחת צהריים בבסיס, האישה הלכה לשקם, קנתה דר מפון, והלכנו לסעד שם ממול כולנו, ואמרנו שלום אביגדור, קראו לו אביגדור בסעד, תעזור לנו שסבלנו ושירת את מדינתנו ולא ידענו מה קודם. אז הוא אמר, נתן לנו קיוסק, אבל איפה? בשכונת פרסים. פרסי אפילו תהרוג אותו, הוא לא יקנה כוסודה, אפילו פרסי יאכל עוגה, אולי הוא יבשל עוגה וימכור לעצמו, גם לא. שבכלל זה הייתה פשיטת רגל גדולה בקיוסק שכלום לא היה. אני מוכר עוגיה, הבן שלי שיהיה בריא אוכל שתיים, והבת הבכורה כל חודש יום הולדת בקיוסק. מהצרות, עם המשפשים, התבלבלה מהתאריכים, לא ידענו מה קורה לנו. לא היה דגל ולא סילון, וסבלנו ומחרנו הקיוס, קנינו חמור ועגלה, אמרנו נמכור ירקות, בטיחים, נתפרנס, אז מה קרה? שהשיטה עוד יותר גדלה, שקודם הייתי צריך פרנס הבית, עכשיו תפרנס, גם החמור הוא כמו בן שלי, מה אני אומר כמו, הוא אפילו יותר מבן שלי, זה, הוא חמור, הוא לא עובד, ולא כל היום בגינה, אוכל צנוניות, במקום למכור את הירקות, זה, הוא אכל את הירקות, זה אפילו, כי לא היה לו רצון אפילו להיות חמור, כלום. זה, הוא מכניס את הראש למטבח, מהחלון של המטבח, היה חלון קטן, מכניס את הראש למטבח לסיר, ואוכל את המרק. הבת הבכורה, היא נבהלה, היא אמרה, אבא, מה קרה? זה משיח הגיע, שהוא, זה לא חמור, זה סוס, גם לא, גם בן אדם, גם לא יעשה דבר כזה. בסוף החמור הוא ברח עם הבת הבכורה, עם העגלה. ברח עם העגלה, השאיר אותנו עם הזה ארגזים, ומחרנו הירקות, והכסף אכלנו. אני אומר תודה לאל, יש לנו סהל שלנו, ומדינת ישראל שלנו. הנה סהל,
זה דוגמה של הרצון החזק שאני אמרתי קודם, שיש להם רצון כל כך חזק לעזור למדינתנו. כמו באנטבה, אותו דבר היה באנטבה, שהתחטפו את המטוס בזה, באנטבה עם צ'רלס ברונסון שם בנו. לא, באר פרנס, באר פרנס חטפו את המטוס. מה היה שם? כל מדינות עולם לא יכלו להסיל אותם. עמדו ככה, אמרו, לא יכולים, הוא קרוקודיל, זה אידי אמין, זה הוא משוגע, הוא אוכל, בפריג'יטר גם אוכל, אנשים. ומי בסוף הסיל אותם? צהל שלנו. מדינת ישראל הקטנטנה, הנחמדה, חיילים שלנו, מהם נסו בהרקלסים 3,000-4,000 קילומטרים, הגיעו שם באדי אמין, והחייל ההוא התחפש לקושי, והחייל השני התחפש לאוטו, וככה הלכו מסביב עם יורם גאון, כל הדרך מהחלון, ואמרו, חבר'ה, הגענו, חיילי ישראל, צבא הגנה. מה? הם אמרו, חשבו חולמים, אמרו, מה? מה? חלמנו חלום? מה, הקושי מדברים בעברית? מה קרה לנו? אבל לא, זה הגענו עם הלייזר והנשק וכל הדברים האלה, מחכים בבית, צמד של טלוויזיה. איך הגיעו? אני אומר, זה דבר שעד היום, אני אומר, איך הגיעו? זה לא, זה ממש, זה מפעל הפיס, זה לא, זה מכבים ומשה רבנו גם. אז אני כתבתי שיר לחיילים שלנו, תודה לאל, תודה לאל, שהשלנו את מדינת ישראל. האויבים סביבנו, הם רצו להשמדנו, ברחנו מארץ אויבינו, הגענו למדינת ישראל, תודה לאל, תודה לאל. (מחיאות כפיים)